היזמים מישראל שמחפשים משקיע והקוריאנים שעשו את כל הדרך עד אלינו כדי למצוא את הדבר הבא. חגית ברונסקי הסתננה לכנס השנתי לעסקים עם קוריאה. חגית, שלום. שלום אפי. הקוריאנים במתקפה טכנולוגית על ישראל. ממש במתקפה, אתה יודע, זה בדיוק הזמן. עכשיו, כשכל הכלכלות במערב אירופה נמצאות במצב, אתה יודע, מאוד מאוד שברירי ובעייתי, אז עיניהם של התעשיינים ואנשי העסקים הישראלים יוצאות אל המזרח מפשע. אתה יודע, אנחנו מדברים על מזרח תיכון חדש, אז הפעם מדובר במזרח חדש אחר. כמובן, אנחנו מדברים על יפן, על קוריאה, בטח על סין. ועכשיו באמת נוצרה איזושהי הזדמנות. הקוריאנים מתחילים להתעניין בנו ולמה. מפשעיהם יש להם הרבה מאוד צורך בטכנולוגיות חדשות, בחדשנות. הם מחפשים השקעות בביוטכנולוגיה, הם מחפשים השקעות בטכנולוגיות של אינטרנט, בקלינטק, שזה נושא מאוד מאוד חזק. הם יצרנים ואנחנו המוח, ולכן קראת בשלה השעה כדי יודע, לייצר איזשהו שיתוף פעולה, ולכן נערך כאן כנס. הגיע לכאן קרן הון סיכון מאוד גדולה מקוריאה עם הרבה מאוד מיליונים בארנק. הם מחפשים השקעות, ובוא נראה באמת קצת רעיונות ויוזמות שכל מיני אנשי עסקים ישראלים שהגיעו לכאן להציע את מרכולתם. זה המכשיר, מה שצריכים בעצם לשים אותו באף. מה הוא עושה? הוא לא 4.5 דקות, זה טיפול באור. העיקרון הוא שהאור האדום מטפל בשלושה ממדים, במערכת החיסונית, במחזור הדם ובתאים האלרגיים. יש לנו אפליקציה שיכולה לתת לשחקן שמשחק את המפעל הפייס, לשחק את זה על הסמארטפון. הוא יכול פשוט בלחיצת כפתור לקנות כרטיס. הקוריאנים ידועים של פריקים של גאדג'טים, והם מאמרים גדולים. אנחנו מייצרים תוספי תזונה לילדים, בצורות מאוד מאוד מעניינות שילדים מאוד מאוד אוהבים לקחת, צורות של סוכריות, של דמויי שוקולד. ההשקעות בילדים הן מאוד מאוד גדלות בבריאות של הילדים. כן, חלק מהרעיונות מאוד משוגעים, אבל אני מניח, חגית, שאנחנו צריכים להיות מוחמאים שהקוריאנים מתעניינים בנו עם המערב ועומד לשקוע כמו שזה נראה כרגע. נכון, ואתה יודע, קוריאה היא באמת מדינה, היא הכלכלה ה-13 במספר בעולם, ומוכנים ככה לחמם את מערכת היחסים עם ישראל. ואני רק אומר לך כאנקדוטה ששמו של האדם שהוא הבעלים של אותה קרן הון סיכון נקרא מיסטר ג'ו, אז מה עוד בכלל אפשר, אתה יודע, לומר על זה? זה ממש מדבר בעד עצמו. ואתה יודע, זה רק, כאמור, זה באמת רק פיילוט. הם עובדים בצורה מאוד מאוד מסודרת, קצת כמו היפנים. אם באמת הם ישקיעו ויצא מזה משהו, אז הברז ייפתח, ואנחנו נראה באמת הרבה מאוד מיליונים שזורמים כאן לחברות ישראליות רלוונטיות. הלוואי, הלוואי. חגית ברונסקי, תודה רבה. תודה, אפי, לילה טוב. חוזרים עליכם, אמיר אייל ואיציק ספורטה. אמיר, למי ששכח, אתה היית שופט בקרישים, אז מה אתה אומר על המתקן לאף הזוהר הזה שראינו? תשמע, הוא נראה כמו ליצן קצת, אבל אני רוצה להגיד לך משהו מאוד אופטימי. אני גם בעבר שלי, ברקע של טכנולוגיה, היה משבר גדול מאוד בשוק הטכנולוגי של הייטק אחרי שהנסדק נפל וכו' וכו', והיו תחזיות מאוד פסימיות על התעשייה של ההייטק בישראל, והנה היא קמה, היא מתמודדת, ואני חושב שיש דברים יצירתיים בצורה בלתי רגילה היום כמו שהיה בשנת 2000, אבל הרבה יותר בוגר, ובעולם רואים את זה. תראו, יש אקזיטים, אתה רואה אקזיטים של חברות ישראליות במאות מיליוני דולרים, גם עכשיו שהעולם אין לו כסף ובחובות, אתה רואה את התעשייה הישראלית של הייטק בהחלט עומדת בזה ומוכרת, ויש המון המון מיזמים. עכשיו הקוריאנים הם שוק ענק, זה שוק שמחפש אינובטיביות, חדשנות, הוא בא לפה, אני חושב שזה מדליק אותם. אני מאוד אופטימי, אני חושב שיש פה סיכוי גדול מאוד לשיתופי פעולה ולאקסיטים. איציק, הקוריאנים יושיעו אותנו? אני לא אוהב את הדיכוטומיה הזאת, ובעצם מה שקורה, אנחנו לא מקבלים את כל ההטבות מתוך הידע שנצבר פה, גם באמצעות ההשקעה בתקציב הביטחון, אתה יודע, בכל מיני מקומות, בהייטק. באמת, אלה שהציגו את הדברים האלה, אם זה ההמצאות שלנו, אז אני חושב שאנחנו במצב די גרוע. אבל בואו נסתכל שנייה על קוריאה. בסוף שנות ה-90 בקוריאה היה משבר כלכלי עצום. אחד מהמשברים הגדולים שהיו. וקוריאה היום היא גם יצרנית של מוצרים, ממכוניות ועד טלפונים ועד מה שאתה רוצה. גם יש לה כסף מצד אחד, ואני חושב שאין לנו להתייער על הקוריאנים. אבל אני חושב ששיתוף פעולה בין ישראל בכלל לבין מדינות כאלה יכולה להיות טובה, ואנחנו גם צריכים לדאוג שגם פה לא רק יהיו רעיונאים, אלא גם יעשו דברים בפועל. איציק ספורטה, אמיר אייל, תודה רבה לכם. תודה לך.